سلام من دیوات ישראל יודבט שורה 9 אם כן אנחנו מסבירים שעכשיו זה שעת פוליטיקה, כלומר תמיד צריך ללמוד תורה וקדושה, אבל עכשיו גם צריך לפעול מהלכים מדיניים כדי לקדם עניינים של תחיית האומה וארצה. זה לא נעים, אבל כמו שכתוב, זה שעת כושר. צריך, קראנו על ציפייה לישוע, יש הציפייה האימונית, שגם כשהכל מסתבר, מאמינים שהשם לא עזב אותנו, ויש הציפייה היוצרת לפקוח חיים, וכל פעם אפשר לעשות משהו לטובה לעשות. עכשיו צריך לנהל מהלכים פוליטיים, כמו שעכשיו, בחירות, ממשלות. זה ראינו פעם הקודמת, אבל ראינו לא רק מצידה החיצוני והמעשי, צריך לפעול, ודאי צריך לפעול, אלא גם מצידה הפנימי העצמי. יש היסטוריה חיצונית, פוליטיקה חיצונית, יש פוליטיקה פנימית, עצמית. כפי מהלך ההיסטוריה הכללי שלנו והוראת הכרתנו עצמית העממית, שבאמת דווקא על פי זה תעשה לנו פוליטיקתנו עובית את דרכה הסולחת. אז יש פוליטיקה חיצונית, מה שקוראים היום פוליטיקה, ויש גם פוליטיקה פנימית. להבין מי אנחנו, מה אנחנו עם ישראל, ומה אנחנו רוצים, לאן אנחנו חותרים, מה האידאל שלנו, מה שמתחבר לפרק הקודם. יש מהלך האידאות בספר אורות, שזה נוגע לשאלה מה עושה את ההיסטוריה. עם זה, עם זה, מה הסיבה לך? אז יש אנשים מסבירים על פי אירועים מעשיים, מה שנקרא מטריאליזם היסטורי. גורמים כלכליים, צבאיים, ארגוניים, הם קובעים את ההיסטוריה. וזה לא נכון, אלא לא מטריאליזם היסטורי, אלא אידיאליזם היסטורי. אידיאלים, אידאות, מחשבות, הם שמעצבים את ההיסטוריה. הכיצד? מהלך האידאות. כמובן, גם מי שמדבר על מטריאליזם היסטורי,
הוא מודה שיש אידאות, אבל לדעתו האידאות הן תוצאת העובדות בשטח. צריך לקבוע עובדות בשטח. וכמובן, גם מי שהוא בעד אידיאליזם היסטורי, מסכים שצריך לפעול למעשה, לא זה אמרנו קודם, אבל השורש הוא הבפנים. אתה רוצה להקים התנחלויות בכל מלוא רחב הארץ, מצווה גדולה מדאורייתא, לקבוע עובדות בשטח, אבל צריך להבין שעובדות בשטח הן מחזיקות מעמד רק אם יש מהלכים פנימיים, אחרת יגרשו אותנו מימית, יגרשו אותנו מגוש קטיף, יגרשו אותנו מעמונה, יגרשו אותנו מחומש. זאת אומרת, עובדות בשטח, עובדות, אפשר לסליק על ידי עובדות. אבל אידאות, אי אפשר לסליק אידאות, אלא על ידי אידאות אחרות. זה גם נכון. אז עכשיו אנחנו צריכים להכניס לנו בראש אידאות לא אחרות מהתורה, התורה היא נצחית, אלא להקים לתחייה אידאות, האידאל הגדול של עם ישראל, של ארץ ישראל וכולו, זה צריך להיות הפנים של הפוליטיקה, אחרת היא לא תצלח. אם זה רק לפתור בעיות מעשיות, זה מחזיק מעמד קצת קצת. כמו שהצמח לא יכול להחזיק מעמד אם שמים עליו ארגזים, אבל זה רק בעיה מעשית. לאן לא לשים ארגזים על צמחים, אלא הוא צריך יניקה פנימית של מים ואוויר. אם כן, גם, אלא גם מצידה הפנימי העצמי, הפנימי העצמי של הפוליטיקה, האידאל, האמונה, מה יש בזה, כפי מהלך ההיסטוריה הכללי שלנו. יש מהלך היסטוריה כללי. מה עושה את ההיסטוריה? מה שעושה את ההיסטוריה זה דברים פנימיים. דברים חיצוניים, עליות, ירידות, משבר, יש מה לאכול, אין מה לאכול, נופלים בקרב, לא נופלים בקרב. גם בזה צריך לטפל. אבל המהלך הכללי של ההיסטוריה הוא פנימי. ולכן עם ישראל הוא עם נצחי. כי השורש הפנימי הוא שורש נצחי. לכן צריך לשים לב לזה. והוא דן פה בפסקה הראשונה ושנייה, כתבתי כותרת, פוליטיקה שלנו, שלנו, כפי דרימה, שלנו, והוראת הקה. יש דבר שנקרא היסטוריה. מה קרה? הלכו, בנו, לחמו, הרסו. יש מה שנקרא פילוסופיה של ההיסטוריה. כלומר, המהלכים המחשביים שדוחפים, או היסטוריוזופיה, ככה קוראים לזה, היסטוריוזופיה. לפני כמה מאות שנים, 400 שנה, לא יודע, התחילו לעסוק בזה, אחד איטלקי חשוב, ג'אן בטיסטה ויקו. ג'אן בטיסטה ויקו. הוא עסק הרבה, והוא אומר, ההיסטוריה
של העמים היא חול, ההיסטוריה של עם ישראל היא קודש. בשביל גוי לא רע. נכון. ההיסטוריה שלנו היא קודש, שלהם חול. כמובן, גם הם מדברים דברים קדושים וזה, אבל זה משני. זה פינה. אצלנו הקודש הוא עיקר. אם אצלנו הקודש הוא עיקר, אז אנחנו במצב לא טוב היום. קושיה ידועה של החרדים. מאז דיברנו פעם הקודם, הקונגרסים הראשונים וזה, ועד היום היחס של החרדים אל המדינה הוא או שלילה גמורה כמו סתמה, או חצי שלילה, רבע שלילה וזה, לכאורה הם צודקים, כי המדינה הזאת היא לא קודש. תשובה, הם צודקים שצריך לתקן, אבל הם לא צודקים ביסוד. המדינה היא קודש. לכן אתה אומר הלל ביום עצמאות. אבל היהודים פה הם כופרים. אתה צודק, צריך לתקן. אבל בפנים הם קודש. זה מבט עמוק של הרב קוק. זה מתסכל מזמן את הדתיים. איך המדינה הזאת הוקמה על ידי חילוניים? משהו פה לא מובן. התקווה לחזור לארץ ישראל. חילונים עשו את זה. תשובה, לא, זה לא גאולה. מה זה? זה למה, שום דבר. אז הרב קוק, החילונים הם לא חילונים, הם חולנים בבחוץ, הם מאמינים בבפנים. ספר אורות זה מבט עמוק שאף אחד לא יעיז לחשוב ככה. כולל תלמידי חכמים גדולים במזרחי והרב ריינס לא אמרו דבר כזה. אמרו יש חילונים, זה בעיה, ויש דתיים, ברוך השם, נראה איך נסתדר יחד. לא, ודאי, צריך להסתדר יחד. אבל בפנים זה קודש. וראה הכהן והתיר את הנגע. הוא לא אמר שאין נגע, אבל זה נגע חיצוני. זה צריך כזה בפנים בריא, נגע חיצוני. זה העזה, רוח קודשית, הדבר הזה. כולו הפך לבן, טהור. מי מעיז לומר דבר כזה? התורה. זה העזה. ראה הכהן והתיר את הנגע. באיגרת שינה ננחית, שהיא מודפסת בהתחלת אורות התשובה, בהוצאה הצהובה. נגעים. מי שאל? רבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא. אמר, מתי יבוא משיח? שאל אותו ישירות. איפה הוא? בשערי רומא. יושב שם עם המנוגעים שנזרקו מן העיר. יש הרבה מנוגעים. הם מחליפים תחבושות.
הם מורידים כל התרבושות, שמים משחה, לא יודע, מחזירים כל התרבושות. והוא מוריד תרבושת אחת, מחזיר אחת, מחזיר אחת, מחזיר. למה? כי אולי יקרו לא לבוא. אז הוא מוכן. אז אתה רואה ש... נגוע. ואתה רואה מה שאמרנו קודם. בקוננות. אבל המשיח, הוא נגוע. זה דור נגוע. הוא יושב שם בין עניים. הרב קוק אומר, כן, עניים. עניים בדעת. עמם יושב בציון, אני בדעת. נגועים. אבל זה מבחוץ. זה לא בפנים. שני אנשים באים לבית חולים. חדר מיון. אחד מלא דם. אחד, רגיל. רופא תורן, בודק. זה הרגיל. מיד הוא מזעיק את כל המערכות להביא אותו לחדר ניתוח. והשני בכלל זה. סליחה, אדוני הרופא, מה הייתי? אוי, סליחה, שכחתי אותך. בבקשה, כיסא. אני מלא דם. אוי, זה... יש שם ברז עם סבון. אז מה אם הוא מלא דם? זה שום דבר. יש לו פצע חיצוני, הכל מלא דם. ישימו לו פלסטר. אבל הראשון הוא על סף התקף לב. יכול למות. אז בשביל זה צריך העיניים של הרב קוק. איזה אדם, איזה מים וסבון. אבל פה זה התקף לב. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. בית שני. עסוקים, אומרת הגמרא יומה, תת עמוד בית, קל לזכור. תשעה באב, עסוקים. בתורה, במצוות ובגמילות חסדים. וחרו, איך? שנאת חינם. אבל שנאת חינם לא רואים. רואים זקן, ופאות, ומצוות, ותפילה, וגמילות חסדים. אבל בפנים הוא רקוב. בגלל שנאת חינם. אז אבל ודאי הוא מצדיק שנאת חינם, זה לא עבד. יש לו הסברים, למה הוא שונא, הסברים. לאומיים, דתיים, מה שאתה רוצה. לא רואים. אבל הקדוש ברוך הוא רואה. הגרא. בית ראשון, רוצרים, שפיכו דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, נורא ביום. אבל גלות 70 שנה רק. זאת אומרת, זו מחלה חיצונית. ובפנים, אומר הגרא, ליבם טוב לשמיים. אז למה הם עשו כל זה? נכשלו. בית שני, מבחוץ נחמדים, בפנים רע. לכן גלות, אתה יודע, 2000 שנה. לכן הוא אומר, גלות ראשונה אצל פרס, יוון, פרס, יוון, בבל, פרס, יוון, שנמשלו לשפן, הארנבת והגמל, שהם טריפים. רומא, החזיר, שהוא טרף. אבל הגמל, הארנבת והשפן, הם לא מלגר, הם לא מפריסי פרסה, מיד רואים שהוא טרף. אבל הוא מלא גרה. הוא טרף מבחוץ, כשר מבפנים. החזיר, הוא כשר מבחוץ. איך אומר חז"ל? מראה את הטלפיים. תראו. אבל הוא לא מלא גרה. הוא טרף מבפנים.
אז בית ראשון, שלוש ממלכות, טריפות מבחוץ, קשרות מבפנים. עכשיו, רומא. טריפים מבחוץ, קשרים מבחוץ, טריפים מבפנים. הנצרות, זה נראה קשר מבחוץ. תראו איזה אנשים נחמדים, טובים, מנומסים, אמריקאים, טראמפ, לא לבי, לא. בפנים. זה הרעל הכי גדול שבעולם. אל תיפול בפח. הרופא, חבר שלי, כאב לו הגב. כאב, קורה הרבה. במיוחד לתלמיד ישיבה, כי הם לא יושבים כמו שצריך. הם נוזלים על הכיסא. שב ישר, מפקד, שב ישר. מה זה פה? פה זה פה, זה ישיבה תיכונית, לשבת ישר. אז אדם יש לו כאב גב. אז הוא הולך לרופא אליל, איך קוראים לזה, רפואה חלופית, כואב לי הגב. חוליה רביעית וחמישית. כן, איך אתה יודע? כולם זה כואב כי הוא הרב חלושית, זה לא. אז הוא כואב לו הגב. בדקו, כואב גב, נו, קח אספירין. נתנו לרופא צעיר, איך קוראים לזה, מתמחה, נכון? ממלא. הוא אומר, אתה על סף התקף לב. מיד לקחו, הצילו אותו ממוות. הוא אומר, הרופאים לא שמו לב. והילד הזה, כך הוא קורא לו, כי כנראה היה כזה צעיר הזה מסכן. הילד הזה הציל את חייו. הוא ראה, זה לא כאב גב, בגלל הלב. אל תשאול אותי שאלות, לא. כל זה היה טיול כדי להסביר. הפנים, הבפנים, הבחוץ. אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. וגם הרב קוק יראה ללבב. ולכן הוא מסביר. הגאולה דווקא על ידי חילוניים. דווקא. הם לא חילוניים, הם קשרים מבפנים. דווקא לידי חילוניים, בגלל התכונות האלה ואלה ואלה, שיש לה חילוניים ואין לה דתיים. ספר אורות. כמובן, הספר הזה לפעמים עצבן את החרדים בגלל זה. רק לפעמים, למה? הם לא מבינים מה כתוב שם. זה מילים של הרב קוק, לא יודעים מה הוא רוצה מהחיים. גם הרב צודה, זה מילים, זה לא יודע מה. מה הוא אומר פה? מה הוא אומר? כמו שאתה, יש לך אורח סיני, מדבר בסימן, מה הוא אומר? זה סינית. לא נכון. זה עברית טהורה. והוקרת הכרתנו העצמית העממית. העממית אין הכוונה איזה גלידה עממית. עממי הכוונה העם שלנו. צריך להכיר מי העם שלנו. בלי זה, מי העם שלנו? מה ההיסטוריה שלנו? הפנימית, מה המהות שלנו, ולאור זה לנהל את הפוליטיקה החיצונית, המפלגות וכו' וכו'. שבאמת, דווקא על פי זה, מה זה על פי זה? על ידי הפוליטיקה הפנימית, ההיסטוריה הפנימית, האידיאליזם ההיסטורי, תעשה לפוליטיקתנו האהובית, הובי, מעשי. זה בתרש עין גימל. תרש עין גימל. זאת אומרת, אחרי הרבה
קונגרסים ציונים וכולו, תעשה לה את דרכה הצולחת כדי שיצליח. זה תלוי בנשמה של הפוליטיקה, באידאות, באידאלים. כלומר צריך להבין מה זה עם ישראל. אם אתה לא מבין מה זה עם ישראל, תקים מדינה של שטויות, או כמו הממשלה הקודמת, ממשלה ריקה. הממשלה הזאת, חצי ריקה, שלושת רבעי, לא יודע, אבל היא לא, לא ריקה לגמרי. כן. מה היה הכותרת שם? לפשתי הפסקאות הראשונות, פוליטיקה שלנו. אבל זה אני מצאתי. בפסקה הבאה, אורות מאופל. אחר כך, תנועת התחייה. אחר כך, ציונות מתוך חיוב ולא שלילה. זה אדם, כשלומדים תורה, צריך לסכם לעצמו מה הוא אמר. אחרת, אין הרבה תועלת. זה נשכח. מה הוא אמר פה? מה הוא אמר? אז כשאני מסכם, אני מפסיד, אני לא יכול, לא מבין את הכל. אבל מה שאני הבנתי, אני מסכם לעצמי. כמו אפשר לסכם בראש, אפשר לסכם בכתב. נכון? אז כשאני הייתי בישיבה בשיעור א', שיעור בעיון, רשמתי את הכל, אז לא היו טייפים וזה, אחר כך עם החברותה, עברנו על כל השיעור בעיון, וסידרנו אותם, שמנו כותרות, אחר כך סיכמנו את השיעור בעיון, אחר כך סיכמנו את הסיכום. לקח לנו 4 שעות כל יום, אבל אז יש תועלת, אחרת הכל פורח. חברותה שלי לא הייתה לו ברירה, כי הוא היה חניך שלי פעם בסניף, אז הוא יכול להתווכח איתי, אז אני ככה למדנו. אז מה שאתה, אחרת זה שיעור עיון, ואז אתה לא יודע מה הוא אמר. כן הוכחה, לא הוכחה. וגם כשלמדנו גמרא, מחברת, פס באמצע, פה הגמרא מקשה, מתרצת, מקשה, מתרצת. ובצד שמאל זה הפירוש, זה המובן, ואז זה נשאר. אחר כך, חזרות. האידאל זה לחזור על הגמרא מילה במילה, אבל זה לא מדרגה שלנו. הייתי עושה חזרות, הגמרא מקשה עניין כזה, מתרץ ככה, חזרות כאלה אפשר לעשות גם כשהולכים למכולת או משהו כזה. ואז זה נשאר בראש. אחרת אדם לומד גמרא, שוכח, לומד, שוכח, לומד, שוכח. כתוב, לעולם ילמד אדם אף על פי ששוכח. וכל מה שאדם למד ושכח, אחרי שהוא מת, נותנים לנשמתו, שלא יתייאש. שלומד ושוכח. אבל האידאל זה ללמוד ולא לשכוח. אז בשביל זה צריך עמל. עמל של חזרה ושל סיכום ושל סידור. והסוגיה רוצה ככה, היא פונה שמאלה, חוזרת וזה, שיהיה מסודר. מה השעה? יש עוד זמן. כותרת. אורות מאופל. הלא כך דרכו של עולם. כך העולם בנוי החל מאדם הראשון. אולי אפילו לפני אדם הראשון. אורות מאופל. האור מתוך החושך. וירב ויבוקר.
הערב קודם לבוקר. מערל, נצח ישראל, ההיעדר קודם להוויה. אתמול דיברתי עם בן אדם, הוא אומר לי, אני לא מכיר בן אדם אחד שלא היו לו תקלות כבדות בחיים, צרות גדולות בחיים. לא מכיר אחד. בשביל מה זה? אמרתי לו, לומדים מזה. למשל, אתה הסתבכת בזה, ולא עושה יותר. אבל אם קודם הייתי מסביר לך, מסביר לך, נו, לא היה מועיל, לא היה מועיל. לומד מתוך הניסיון, אורות מאופל. לא כתבתי ספר אורות מאופל, כן, על השואה. זה האופל הכי גדול שהיה לנו אי פעם בהיסטוריה שלנו, אולי בכלל ההיסטוריה העולמית. וגם מהאופל הזה אורות. אז ככה בנוי העולם. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן יכשל בהם. למה? כי בזה שאתה נכשל, אתה מבין. אתה מבין בדרך הקשה. נסע מטורף, תאונה, זה, הוא כבר לא יסע מטורף. אולי ניתן לו קורס, איך קוראים לזה? ניגע מונע. מה? ניגע מונע. הוא עושה בשביל לקבל נקודות, זה לא. האדם לומד מהטעויות, גם המדע. פועל בניסויים וטעיות. הוא מחפש, הוא טועה, מתקן, מחפש, מתקן, מתקן. ככה המדע הולך, מתקדם. לא מיה, כל הזמן, תקטם פאפ, עולים, עולים, עולים. לא. ההיעדר קודם להוויה. האור, החושך, קודם לאור. החטא קודם לתשובה. אז אולי נחטא. זה בלבד, אל תיזם. מהמשברים, אדם יעשה יותר חזק. הוא מעשה ברבי משולם איגרא. אחד מגדולי הונגריה. כשהיה בחור צעיר, סידרו לו שידוך. עם ביתו של השיח, תלמיד חכם השיח. הושיב אותו מול הבחורה, חלב, סוכר, קפה. אבקת קפה, אבקת סוכר, חלב. הוא היה ממשפחה ענייה מאוד. אף פעם לא ראה סוכר, אף פעם לא ראה קפה, אף פעם לא ראה חלב. הוא לא יודע מה זה. אז צריך להכריע מסברה. אז הוא הביא הוכחה שקודם אוכלים, אחר כך שותים. עכשיו, אוכלים, יש הקפה שיודע מה זה, הסוכר שיודע מה זה. החושך קודם לאור. אכל כל אבקת הקפה, אכל כל הסוכר, שתה כל החלב. הבחורה רואה את זה, כמעט מתעלפת, רצה למטבח, פורצת בבכי, אומרת לה, אמא, מה, הבאתם לי איזה מטורף? שותה, אוכל את הקפה לחוד, ולא לחוד לחוד. נכנס האבא, מה קורה פה? אמרה הבחורה, אמר האבא, האדם הזה, הוא ספר תורה מתהלך. היא אמרה, ספר תורה ישימו בארון, אני לא מתחתנת איתו. וזו הייתה כמובן טעות, טעות גדולה מאוד. כל זה הסיפור שתזכרו, שהקפה קודם לסוכר, החושך קודם לאור. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. אבל יהי אור. והוא לא יכול, בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, והארץ הייתה אור, ומים, ויבשה, ובעלי חיים, ולמה לא? ככה הקדוש ברוך הוא בונה. הוא לא יכול לבנות אחרת, הוא יכול לבנות
מה שהוא רוצה. אבל ככה, על פי חוכמתו יתברך או רצונו יתברך, הוא ברא את עולמנו. רק האדם הראשון נפלא, נכשל ונפל וקין נפל וזה. שלא לדבר על זה שלפי המדע, העולם הוא לא 5,783, אלא 6.5 מיליארד שנה. הבדל, דק. מה זה סתירה? לא אומר רב קוק ביגרת. ככה זה לא אומרים. הקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן, בונה ומחריב, בונה ומחריב, בונה ומחריב. למה הוא מחריב? כדי לבנות יותר טוב. והוא לא יכול מיד לברוא הכל טוב, יכול מה שהוא רוצה. אבל זה תבנית העולם. כדור הארץ, בהתחלה, לברות תחת, פח, כוכב דפק אותו, פח, התפוצץ, וירח, וזה, וככה לאט לאט. חיידקים שלטו על כדור הארץ 2 מיליארד שנה. 2 מיליארד שנה. גם היום יש חיידקים. גוף האדם מלא חיידקים. וזה מלא חיידקים. כל החיידקים של גוף האדם, 2 קילו. אז זה מיליארד עם מיליארד, ויש גם חיידקים טובים. חיידקים שעוזרים לעיכול. איך זה נקרא? פרוביוטי, נכון? מה? פרוביוטי. פרוביוטיקה. אדם לוקח אנטיביוטיקה, להרוג את החיידקים, היא גם הורגת את החיידקים הטובים. אחר כך אדם יש לו קשיי עיכול וזה, אז הוא אוכל חיידקים. שלטו 2 מיליארד שנה. פרופסור אחד התעצבן. למה יש חיידקים? למה? מה זה? על היום. התעצבן מכאב. היה הבן שלי שם, אמר, אדוני הפרופסור, כיבוד הורים, כי אנחנו צאצאי החיידקים. זה בדיחה, כן. אם אדם בא מן הקוף, זה לא אומר, אומר רב שמשון, רפאל הירש, שאתה צריך לכבד קופים. לא להתבלבל. אז ככה השם ברא את עולמו. זה נקרא עיין הרמח"ל, ספר ארוך על זה. דעת תבונות, איך הקדוש ברוך הוא ברא עולם שבור ומרוסק לגמרי, אבל עם יכולת לעלות. ולכן הוא מדד בדיוק. אם הריסוק היה יותר, איך קוראים לזה? total loss. לא, אפשר לתקן. זה נקרא שבירת הכלים. הכל נשבר, הכל התפוצץ. שבירת הכלים. והארץ הייתה תוהו. והארץ הייתה תוהו. ראשי תיבות, וו, ה, תו. וו, ה, תו. זה תוהו. אבל בכיוון הפוך. כלומר, שבירת הכלים, פנים ואחור. הבנתם? שום דבר, אבל לא משנה. שבירת הכלים, פנים ואחור. עולם זה עולם התוהו. זה נקרא עולם התוהו. ויש עולם התיקון. עולם התוהו ועולם התיקון זה אותו עולם. התוהו, לאט לאט, תיקון. שזה עולם התוהו, כל אדם בעולם יודע. שיהיה עולם תיקון,
דתות מאמינות. אתאיסטים לאו דווקא. יש שכן, יש שלא. אבל הדתיים אומרים, יבוא האל, יזרוק את כל עולם התוהו, יבנה עולם התיקון. ככה הנוצרים והמוסלמים. כי פה זה עולם התוהו, אין? total loss. לזרוק לפח, לקנות חדש. כמו שאמרתי לרופא, כואב לי פה, כואב לי שם, אמרתי לאשתי, במקום לשלוח אותי כל פעם למרפאה, שתקנה חדש, יצא יותר זול, לא שאלה תגיד כל פעם. אז אמר הרופא, היא לא רוצה, טוב, אני נבקח עם אשתי. אז זה מה שהם אומרים. אז הנוצרים אומרים, הפרוטסטנטים החמודים שאוהבים אותנו, עוזרים למדינת ישראל ורוצים לנצח כולם, הם אומרים, יהיה משהו עצום, כל מי יהודי שיתנצר הוא יחיה, כל האחרים פלח יאכלו. זה נקרא אצלם ארגמדון, הרמגידו, ארגמדון. וגם השיעים, שיעים, יבוא מוחמד, לא שחר, זה נקרא החליף ה-13, יחריב את הכל. ולכן לא לדאוג. לא נכון, הם מאמינים במשיח, לא במשיחיות. משיחיות זה תהליך שלאט לאט הכל מתקדם. אבל פה החידוש הוא לא רק שהכל מתקדם, אלא יש נפילות, ומתוך הנפילות מתקדמים. מתוך הנפילות הוא מעשה באופן אחד גדול, שמלך רשע רצה להרוג את כל עם ישראל, אבל יהודיה התחתנה איתו, בכוח הוא לקח אותה, ונולד בן. והבן הזה אמר ליהודים, אתם יכולים לחזור לארץ ולבנות בית המקדש, דריווש השני. מעניין, אה? הוא היה גוי, הוא היה יהודי, אבל כמובן התנהג כמו גוי. בגיל שמונה אני חושד שאימא שלו הכניסה לו איזה בראש, אסתר. אני רוצה לומר בקול שעושה תסביך בינלאומי וזה. אז מדבר הנורא הזה יצא דבר טוב. כתוב, והיהודים הייתה הרבה שמחה, הרבה ששון. בסדר, ניצלנו מן הרעה. אבל פה אני אומר, לא רק שניצלנו מן הרעה, הרווחנו. איך אתה רוצה שהרשעים האלה ייתנו אישור לחזור לארץ ולבנות בית המקדש? בוא, נהיה הגיוניים. ושתי, ביתו של נבוכדנצר. צריך מלכה יהודיה, מלכה יהודיה, מה אתה מטורף? איך זה יכול לקרוא? הנה, זה קרה. הוא מעשה שהיה רב בארץ, ומתו מיליונים, לא יודע, מיליונים. ואנחנו מצאנו מחסה במצרים. ואומנם היו שם צורות נוראות, אבל נשארנו בחיים. כי היה בחור, אחים, מכרו אותו, אשת פוטיפר, מושחתת אחת, בצוהר, שר המשקים, זה משנה למלך, וזה הציל כל מצרים ונתן לנו את זה. דבר נורא,
לא יודע אם את כבר נמכרתם לעבד שנה? לא. ובצוע הייתם כבר 12 שנה? לא. זה היום בנורא. אבל תראה מה יצא מזה. אורות מאופל. אפשר לכתוב פירוש על התורה, על התנ"ך. רשימת דברים, איך השם מוציא אור מחושך. זה נכתב לפני השואה, אבל היה כבר הרבה אופל, פוגרומים ברוסיה נוראים, אבל אחר כך לעומת השואה זה גרושים, היו פוגרומים קישינו וכולו, במיוחד תפסו אותם רע מאוד, כי היהודים, הנוער היהודי האידיאליסט התנדב. למהפכה הקומוניסטית, לחמו, מסרו את הנפש, נהרגו עם האחים הקומוניסטים, ובסוף הם הרגו אותנו, עשו לנו פוגרומים. זה כל העולם נשבר, אופל גדול. זה כדי שנבין פעם אחת ולתמיד שזה לא מקום שלנו פה, ארץ ישראל. אי אפשר להסביר יפה, אפשר להסביר יפה, רק אף אחד לא שומע. אפשר להסביר לא יפה. עד כאן היום. אורות מאופל והלא. כל שורה בספר הזה אפשר לכתוב עליה ספר שלנו.